לטייל בתל אביב וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחור היא תל אביב שלי לטייל בתל אביב וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחור היא אילן שחורי, המומחה לעיר הגדולה. טיולים ייחודיים והרצאות בתל אביב ורחבי ישראל שלא תשכחו זמן רב. 052-774-7748.
לטייל בתל אביב וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחורי, תל אביב שלי. לטייל בתל אביב וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחורי, תל אביב שלי. אילן שחורי, המומחה לעיר הגדולה. טיולים ייחודיים והרצאות בתל אביב ורחבי ישראל, שלא תשכחו זמן רב. 052-774-7748. וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחורי, תל אביב שלי. לטייל בתל אביב וגם לשמוע הרצאות רק עם אילן שחורי, תל אביב שלי. אילן שחורי, המומחה לעיר הגדולה. טיולים ייחודיים והרצאות בתל אביב ורחבי ישראל, שלא תשכחו זמן רב. 052-774-7748.